לפני שנכנסת לתפקיד עין, מה חשבת שתקבל? האם חשבת שככה זה יהיה התוצאה של התפקיד? לא, בחיים לא. באמת זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים ואני לא אשכח את זה אף פעם. באמת זה חוויה. לאלה שמתלבטים או שוקלים עם להיות עיינים, מה היית אומר להם? שלא יחשבו על זה אפילו, שישר יבואו להיות עיינים. למה? באמת שזה... חוץ מהעניין הזה של המנהיגות, זה דבר שלוקח אותך, אני מאמין שאיתי זה ייקח החוק לחיים ולצבא ולכל מקום שילך למבחנים ודברים כאלה, אני אקח את זה עד הסוף, ובאמת ששווה לכל אחד לא לפספס את החוויה הזאת. יפה, מאור, תודה רבה לך, שיהיה המון בהצלחה. תודה.